שיר הבא הוא שיר אהבה. כן. האם את מאוהבת במישהו? זה ילדות כזו, כאילו, זה לא משהו, לא משהו רציני. עברת ילדות, לא רציני. כן, בת 16, לא עברתי יותר מדי עם אהבה. For you are walls of flame, love is a losing game. שיר שלי מוויינאוס, קודם כל זה כבוד גדול. היא זמרת אחת האהובות עליי. אחריות גם? אחריות, אפשר לומר. Love is a losing game. היא הייתה אישה מאוד קיצונית. היא מתה עם סמים, היא הייתה עשויה בבלגן גדול בחיים שלה. כמה תמר הצעירה יכולה ללכת לאיבוד בעוד כמה שנים? ללכת לאיבוד, להתרסק, לדעת. כל אחד יכול ללכת לאיבוד, אבל העניין הוא לקום. לחזור לעצמך. Love is a losing game. היי גולשדה וויס ביוטיוב. אם אתם רוצים לצפות בקטעי וידאו נוספים, לחצו כאן למטה.